שלום בנים בנות, תלמידים תלמידות. אנחנו יודעים שמחוגה זה הכלי כדי שלצייר איזשהו מעגל. וזהו, היום אני מנסה להסביר שזה לא רק זה. איך לבנות קווים מונחים אחד לשני? אני שואל שאלה. ועכשיו אני מנסה לענות. לצייר קווים מונחים אחד לשני זה מאוד מאוד קל. מה צריך לעשות? לקחת סרגל, לצייר קו, נכון? ועכשיו בזווית בול 90 מעלות ולהמשיך. הנה מה שאני ציירתי, קווים מונחים אחד לשני. בסדר? אוקיי, יופי. אבל יש כלי מחוגה. האם זה אפשר לעשות דבר כזה? שימו לב איזה יופי. למשל, אנחנו רוצים לצייר קו מונח מהנקודה הזאת בעזרת המחוגה. ובעזרת המחוגה מה שאנחנו בנים יהיה הכי מדויק, הכי מדויק. אוקיי, רק צריך לקחת מחוגה מאוד מאוד טובה. שימו לב מה אני אעשה. הופה, ציירתי, רואים? מעולה. עכשיו פה נקודה, פה נקודה, סימנתי שתי נקודות האלה. יפה. ועכשיו ברור שאם אני מעביר עוד קו אחד מנקודה הזאת, ועכשיו מנקודה הזאת עוד קו אחד, לא, עוד מעגל אחד. הנה, רואים? ציירתי עוד מעגל אחד, ומה אני קיבלתי? נקודה. עכשיו אם אני לוקח סרגל ומחבר שתי נקודות האלה, אני מקבל קו מונח. זה הכל. פה 90 מעלות, בול. פה 90 מעלות. אני רוצה לבנות אותו דבר. הנה, קו הישר, קו הישר. ורוצה עכשיו מפה להוריד תנ"ך, הנה. מפה לוקח מחוגה ובאופן אקראי עכשיו אני מצייר קיבלתי שתי נקודות, 1, 2. מה קורה עכשיו? מכאן, הופ, מכאן, הופ, קיבלתי עוד נקודה, הנה היא, ועכשיו מחבר שתי נקודות האלה. בבקשה, קווים האלה מונחים. משחק מאוד יפה. אז בהצלחה. תודה רבה, כל טוב, להתראות.